היי, ברוכה הבאה לסרטון השלישי והאחרון בסדרה. אני רחלי מס, מאמנת תודעתית ומפתחת שיטת שביל הזהב. היום אני הולכת להראות לך איך נוצרים הסכמים מגבילים. איך בעצם נוצרים אותם הסכמים שמונעים ממך להתקדם קדימה בקלות ולהגשים כל מה שאת רוצה בחייך. ובנוסף אני אתן לך טיפ קטן שאולי יוכל לעזור לך לעשות את הצעד הראשון לשנות את המצב. אז בואי נתחיל. אז מה עוצר אותך בחיים? ההסכמים שאת עשית עם עצמך. מה הם בכלל אותם הסכמים? איך הם נוצרים? איך זה קשור לחיים שלך? בואי נעשה סדר. כולנו רוצות להגשים את עצמנו בהמון תחומים בחיים. קריירה, זוגיות, הגשמת ייעוד, מיצוי הפוטנציאל האישי, ואולי אפילו בלהצליח לעשות דיאטה. ולמרות שהרצון שלנו בשינוי הוא חזק, הוא אמיתי, יום עובר ועוד יום ועוד יום, ושום דבר לא משתנה בחיים שלך. למה? מה הסיבה שאת לא מצליחה לעשות שינוי אמיתי ואפקטיבי? בשביל לתת תשובה על השאלה הזאת עלינו להבין איך המוח האנושי עובד. ואני אתן לך את זה בדוגמה. דמייני לעצמך ילדה שכל דבר שהיא עושה, אמא שלה אומרת לה הטיפשה. מאחרת לבית ספר, הטיפשה. לא מכינה שיעורי בית, הטיפשה. אומרת איזה מילה לא במקום, הטיפשה. הטיפשה, הטיפשה, הטיפשה. בסוף מה הילדה תגיד לעצמה? הבנתי, אני טיפשה. כלומר, הילדה עשתה עם עצמה הסכם. כולנו בתור ילדים עושים עם עצמנו הסכם. רק מה הקאץ'? מה הטריק? כשאנחנו מתבגרים, כשאנחנו גדלים, אנחנו לא זוכרים את אותם הסכמים. וזה שאנחנו לא זוכרים את אותם הסכמים, זה לא אומר שהם נמצאים שם. הם כבר תפסו אחיזה בתת המודע. ואנחנו נחווה אותם בצורת דפוסים שמנהלים את החיים שלנו ומעכבים אותנו בחיים מלהגיע לאן שהיינו רוצים. ההסכמים האלה מושרשים ומוטמעים כל כך חזק בתוכנו, שמרבית האנשים חושבות שזה מי שהן. הם אומרות לעצמם, זו האישיות שלי, זו מי שאני. למה בכלל לנסות לשנות? הרי אני לא יכולה להיות הבן אדם שאני לא. זאת לא האמת. כי מה שזה אומר זה שבמקום שתעברי תהליך פשוט, יחסית, שבו תנקי את אותם הסכמים, ותוכלי ליצור הגשמה אמיתית בחיים שלך, את תמשיכי לחיות חיים שלמים עם הם הסכמים וחסמים שיגבילו אותך מתוך הנחת יסוד שזו מי שאת. תקשיבי לי טוב, זה לא. זו לא מי שאת. בואי נחזור לאותה ילדה עם ההסכם של הטיפשה. אותה ילדה שהיא תגדל, סביר להניח שיהיה לה אחד משני הדפוסים הבאים. או שהיא תגדל להיות אישה שנעה בעולם עם שפת גוף קטנה, עם הרצון הזה להיות קטנה ולא להתבלט, שלא יקלטו, שלא יראו שהיא לא מבינה, שהיא בעצם טיפשה. או שיהיה לה דפוס 180 מעלות. והיא אישה שתלך ותלמד תואר ראשון, ותואר שני, ושלישי, וחמישי, ואולי איזה דוקטורט, ואם אפשר גם פרופסורה, הכל כדי להוכיח מה? שהיא לא טיפשה. למה היא צריכה להוכיח? כי האמונה הזאת קיימת שם. ככה זה עובד. אנחנו בני האדם יצורים אוטומטיים. אנחנו עושים החלטות והסכמים שמתיישבים בתת המודע. אותו תת מודע שמנהל 97% מהתפקודים האוטומטיים שלנו. אותו תת מודע שבעצם יקבע לאן ננווט את החיים שלנו. כלומר, מישהו אמר משהו. אמא, אבא, חברים, גננת. זה משהו שיכול להיות שאמרו לך הרבה פעמים, או משהו שאמרו לך פעם אחת והיה מאוד דרמטי עבורך, ואת עשית עם עצמך הסכם. עשית עם עצמך החלטה. והעובדה היא שאת עד היום מתנהלת עם אמונות שמנהלות אותך ומביאות אותך למקום של בדידות, של קושי, של מועקה, של חוסר. בזה בדיוק צריך לטפל. רק שניקינו את אותם הסכמים, אנחנו יכולות לנוע באמת קדימה ולא לחוות מן חוויה של צעד קדימה, שניים אחורה. רק שניקינו את הישן, את מה שחוסם, אפשר ליצור משהו חדש. רק אז אפשר לעשות שינוי. בשלב הזה בדרך כלל רוב אנשים יסתכלו עליי ויגידו, אוקיי, שינוי, אבל אין לי זמן, אין לי כסף, אני לא בטוחה שבעלי יתמוך בצעד הזה. אני רק צריכה שהעסק שלי עוד קצת יתקדם, ואז אני אוכל לבוא ולעשות שינוי.
תקלטי את האבסורד. ברור שאין לך זמן, ברור שאין לך כסף, ברור שהעסק עוד לא יתקדם. מאחר ויש לך הסכמים שיצרו את המציאות הזאת בתוך החיים שלך. בשביל לשבור את המעגל שתוקע אותך בחיים צריך לשבור את המעגל. שוב פעם, בשביל לשבור את המעגל שתוקע אותך בחיים צריך לשבור את המעגל. לכן היום אני מזמינה אותך לאתגר את המחשבה שלך, לדלג מעל האבלים ולשאול שאלה אחרת, איך אני יכולה להשיג את המטרה שלי? בשיטת שביל הזהב יש כלים עוצמתיים ופורצי דרך שבעזרתם נוצר חיבור ישיר לתת המודע ואפשר לנקות את אותם הסכמים וחסמים, כך שדרך חדשה נפרסת בפנייך באופן טבעי. היום אני רוצה לתת לך טיפ שיוכל לעזור לך לעשות שינוי כבר מעכשיו. שלב ראשון, שאלי את עצמך מה ההסכם שלך. מה ההסכמים וההחלטות שעשית שמעכבים אותך היום? השלב השני, עלייך להבין שבכולנו יש ילדה פנימית שעשתה את אותם הסכמים בעבר על מנת להגן על עצמה. כלומר, הילדה הפנימית שבך עשתה הסכמים בעבר שהגנו עלייך. רק שעם השנים ההסכמים האלה לא משרתים אותך יותר ואפילו מעכבים אותך. השלב השלישי, להתחבר לילדה הפנימית שבך. תודי לה על העבודה המדהימה שהיא עשתה כל השנים. תודי לה על זה שבזכותה אתן נמצאות איפה אתן נמצאות היום. אמרי לה שעכשיו את פה כדי לקחת אחריות על שתיכן ולקחת אתכן למקומות חדשים ששתיכן ראויות להיות בהם. אל תנסי לשנות את הילדה הפנימית שבך. הילדה הפנימית שבך לא, הילדה הפנימית שבכולנו לא רוצה שישנו אותה. היא רק רוצה שיאשרו אותה, שיתנו לה אישור הזה שהיא עושה עבודה טובה, שיחזקו אותה, שיעצימו אותה. התחברי לילדה הפנימית, תני לה אישור על העבודה המדהימה, והבטיחי לה שבתהליך החדש שלכם, בכל צעד וצעד, את תהיי קשובה אליה ותוודאי שהיא לא נפגעת. ותזכרי, הבטחות חייבים לקיים. מהמקום הזה, קסמים יתחילו לקרות בתוך החיים שלך. ברגע שהילדה הפנימית שלך תקבל אישור שזה בסדר איפה שהיא נמצאת, שהיא עושה עבודה טובה, היא תתחיל לעבור תהליך של חיזוק וריפוי, היא תירגע, ומהמקום הזה היא תאפשר לך לקחת את המושכות לידיים שלך, ולנוע למקומות חדשים, עם הסכמים חדשים, עם הגשמה חדשה ואמיתית. אני מקווה שהסרטון נגע בך, עורר בך השראה, פתח לך דלת לאפשרות חדשה. לפעמים זה כל מה שצריך. ולפעמים נדרש תהליך אישי, עמוק, מדויק, קשוב ואוהב, על מנת שנוכל לעשות את הצעד הבא שלנו. אני פה כדי לעשות את הצעד הבא שלך איתך. יכול להיות שאת עדיין אומרת לעצמך, כבר עברתי כל כך הרבה דברים בחיים, ראיתי גישות טיפול, אימון שונות, למה שדווקא שיטת שביל הזהב היא זו שתעזור ליצור את השינוי? הסיבה היא אחת מהניסיון שלי. בתהליך שביל הזהב אנחנו לא מנסים לשנות את התוצאה. בשביל הזהב אנחנו משנים ומנקים ופותרים את המקור הפנימי לחסימה. ודווקא זה מה שיוצר שינוי כל כך דרמטי ועמוק ואפקטיבי בתוצאות שלך. אני מזמינה אותך לשיחת היכרות, ללא התחייבות, שבה תוכלי לראות איך הכלים הייחודיים של שיטת שביל הזהב עובדים. תוכלי להבין איך אפשר לעבור ממקום של תקיעות למקום של הגשמה. מתחתה יש לינק, יש קישור שבו תוכלי להשאיר את הפרטים שלך, ואני אחזור אלייך בהקדם באופן אישי.